באינטרנט בשנת 94. 94. בשנת 93 האינטרנט בישראל קיבל רישיון. אז אנחנו כל... ואני באיזה שלב הרגשתי שאני ממצא את האינטרנט. כבר אין אתרים שאתה גולש אליהם כל יום. ושקם אקונט, פתאום קם איזה אתר שיש לך סיבה לפתוח את המחשב ולגלוש אליו ולראות מידע חדש שמתעדכן וגם וידאו. ומה שאלברט עושה עם הוידאו, לא צריך לקחת את זה כמובן מאליו. להפיק וידאו ולהעלות אותו באינטרנט זה בזבוז זמן, זאת אומרת בזבוז זמן לטובה, זה הוצאות כספיות. מה שאלברט עושה, שהוא משקיע מהזמן הפרטי שלו ומהכסף הפרטי שלו כדי לתרום לעכו בהפצת המידע, זה משהו שאני חושב שבעתיד מישהו ייתן לו יקיר עכו על זה, וצריך לתת לו את יקיר עכו על הדבר הזה. תתנו לו בלי קשר. אלברט היום בונה ארכיון שבעוד כמה שנים הערך שלו אי אפשר יהיה לאמוד אותו, כי הוא פשוט מסתכל כל מה שקורה פה. אנשים לא מבינים את זה. אם אני היום מחפש מידע על עכו, שנגיד משנות ה-80, אני לא אמצא. יש אולי איזה משהו בוויקיפדיה שמזכיר משהו, אבל וידאו אין. מה שאלברט עושה זה פשוט לבנות ארכיון היסטורי של מה שקורה פה בעיר שלנו. ועל זה מגיע לו יישר כוח. תודה.